תודה לספונזרים שלנו. שלום לכל הבנות שאוהבות ציוד טקטי ולכל הגברים שמעוניינים בציוד טקטי, באיירסופט או בכל דבר אחר ורוצים לקנות לבנות שלהם, לחברות שלהם או לאשתם מדים טקטיים בגזרה של נשים. אני חיפשתי את זה הרבה מאוד זמן והנה מצאתי גם בצבע מאוד יפה במולטיקאם ובגרסה מאוד יפה שדומה ממש מאוד לקראי פרסיז'ן. אז בואו נתחיל מהחולצה. אז אם נתן אתה נכנס הצידה ונתחיל מהחולצה. החולצה עשויה מ-50% פוליאסטר ו-50% כותנה, ריפסטופ, אוקיי, חומר מאוד טוב, מי שיודע, ריפסטופ זה מאוד חומר חזק, גם המכנס. עכשיו, החולצה באיכות שלה טיפה היא טובה יותר מכל ה... מותגים הסינים האחרים, אמרסון גיר זה חברה מאוד טובה שעושה חקלים ממש ברמה. עכשיו, החולצה היא לא ברמה של קראט פרסיז'ן או פייב לם, יש להם דוף זהה, אבל היא כן עדיין מדפת זהה, שזה ממש ממש חשוב. הלייבל הזה, אני לא אוהב שהם שמו את זה על החולצה מקדימה, עדיף שהיו שמים את זה מאחורה, זאת אומרת בפנים, כי עכשיו זה לא נראה טוב, למרות שכן אפשר להוריד את זה בסופו של דבר. אבל עדיין, לא הייתי מעמוד אסלם, אז אתה נעשה את זה מבפנים. יופי, אז בואו נתחיל מהצווארון. פה ריצ'קל של YKK, חברה מאוד מוכרת, חברה טובה. גם חברות מותג עובדים עם YKK. פה בפנים זה תפור ממש טוב, ככה שזה לא לסרוט את החזה או את הצוואר של הבחורה. שזה מראה לנו על רמה מאוד גבוהה של... חיקוי או תפירה עצמית, אפשר לקרוא לזה ככה. צווארון אפשר להעמיד אותו, כן, במידה מצליחים איירסופט או ציוד טקטי, ואפשר גם לשים אותו בצורה כזאת, אוקיי? כמו שאתם עושים בצורה פתוחה, כדי לנדף עוד יותר זהה. החולצה והמכנס בגודל לארג', זאת אומרת שבחורה 1.72-60 קילוגרם, זה הדבר הזה מתאים. לשימו לב שהחולצה גם נמתחת טיפה, אז היא תשב לכם על הצורה של הגוף בצורה טובה. בית השכב וכל השאר עושים אותו בד כמו כל החולצה. כמובן שכאן שהצבע של המולטיקה, הבד יותר קשיח, זה בד ריפסטופ. טוב, בואו נעבור לחלק המעניין, צד שמאל, ימין סליחה של החולצה. יש לנו פה ולקו שאפשר להדביק עליו. פאוצ'ים של נגיד ישראל או יחידה, אני הייתי מעדיף שיהיו עושים את זה כאן בשני פסים, לא בשורה אחת, כי אחרת אם יש לכם פאוצ' מאוד רחב, מאוד קשה להדביק אותו, ומסתם כיסים מתרחבים, תפורים מקדימה, מאחורה הם נפתחים, כיס כפול. הסקוצ'ים פה מאוד מעולים, הוולקו כמו שאפשר לקרוא להם, הם מאוד חזקים, בדרך כלל עושים וולקו אחד, כל השאר החיקויים, אבל אמרסון זה חיקוי ברמה. ולכן כאן הם עושים בכל מקום שלהם שתיים, יש לנו כיס אחד וכיס שני ממש טוב, שאם אתם שמים פה מפתחות או משהו כזה או דברים אפשר להבדיל, ממש ממש נחמד. מהצד השני אותו דבר, יש לנו פה מקום לטקטי או משהו כזה, כמו שאתם אמרסון גיר. בשמאל ובימין יש לנו חור כזה קטן שאפשר להכניס פה איזה עט, לא יודע עד כמה צריך את זה, אבל זה גם בתור אופציה. פה יש לנו הגנה על המרפק, בד כפול, יש לנו פה משהו כזה, רגיל, עשוי, לא יודע, חומר כמו שטיח שטח הייתי אומר, שאפשר להחליף את זה, אפשר להוציא בקלות, מוזק על ידי ולקרו, והוא לא ייפול לכם. אני משאיר את זה כאן, שוב זה ממש דומה לחיקוי של קראט פרסיז'ן החדשים, שהם כבר לא עושים פה את החלק של הפלסטיק, כי הוא לא תמיד נוח, לא הרבה רוצים אותו, אז מצב כזה הוא יותר נוח.
מושרים הכל תפור מצוין וטוב. פה זה עובד, קוטקוטש. אתם שומעים בעצמכם, אז קוטש הוא מאוד חזק, וגם רואים את זה. ופה אנחנו בעצם מקבלים את גודל היד. זהו, זה הכל לגבי החולצה, בום, נעבור לנכנס. החלק המעניין יותר, שבאמת דומה לנכנס של קראי פרסיז'ן, חברת מותג גדולה, שמעצרת מדים וכל מיני דברים ליחידות מיוחדות, לצבא האמיתי כמו שאומרים, ולא תקים. אז פה יש לנו לאות גדולות לחגורה צבאית, עוד שני לאות קטנות שאפשר לשים עליהם קרבין גם משמאל וגם מימין, עם מפתחות, דברים כאלה, ממש נוח. אני שם לב לדברים האלה רק כשאני הולך לטיולים או משחק עשרת, שזה ממש ממש נחמד. מאחור אין לנו את זה. הכיסים כאן רגילים, כמו שאתם רואים, גם בצורה כזאת, לא בצורה עגולה, כדי שתוכלו לתלות פה גם סכין או משהו. בתור אפשרות, כיס מאוד קשיח, אז שום דבר לא יקרה אותו. שימו לב שזה נכנס, אוסיזם קוראים לזה, לכל העונות, זאת אומרת גם לחורף וגם לקיץ. בקיץ יכול להיות שיהיה טיפה חם בזה, מן הסתם כמו במדי הבית שלנו, בצבא, אבל שוב, אני בן אדם שמזיע הרבה ואני מעדיף מכנס וחולצה שמנטלים זהה, אבל פה כבר יש לי בדרך כלל קר ליותר, לכן לקחה all season. בדרך כלל אם זה יהיה קיץ יהיה פה רשת, יהיה רשת כאן בין המכנס ורשת מאחורה, אבל כמו שאתם יודעים המכנס הוא בסדר והחולצה היא דרייפית, לכן אתם יכולים לגוון בין הטמפרטורה, להיות במכנס הזה והחולצה בקיץ, ואם קר לכם אז לבוש את המכנס הזה, חולצה ועוד מיל מעל, ואז יהיה ממש סבבה. עם מדי קיץ, טיפה יותר קשה לעשות את זה. טוב, פה נפתח על ולקרו, אומרים חזק, אני לא מצליח לקטוש את זה, יופי. ויש רץ YKK, יש רץ טוב, כמו שאמרתי, כל החברות גם מותג שמוכרות באמת ציוד לצבא, גם עובדות עם החוסן הזה. פה יש לנו עוד בת כדי שלא ישפשף או משהו כזה, נסגור חזרה. פה, כמו שאמרתי, שני ולקרוים שזה העתק מאוד ממש טוב. פה יש לנו את הלולאה עם דבר הזה, כדי לגוון את גובה הברכית, כמו שאתם רואים, ומורידים חזרה. זה עשוי חוט גומי רגיל, ככה שזה נקרא לכם או קורא לזה משהו, פשוט בקלות יכולים להחליף את זה. שזה ממש ממש טוב ונחמד. בצדדים יש לנו כיסים, בואו נראה את זה מהצד הזה עדיף, העדיפות היא לצד הזה, יופי. אז כאן יש לנו כיס גדול כמו רני הבית, רק שפה יש לנו גומייה בפנים, גומייה שאפשר לשים בפנים איזה בקבוק או משהו, וכל זה נגיד מערבל. פה יש לנו מקום להכניס שוב עתק, תסכין, משהו כזה, זה, יש בזה חור נגיד ככה, וזה האדמה, זאת אומרת שאנחנו נשים משהו ארוך, בלי שום בעיה, אוקיי? פה בין הנכנס יש לנו את הבד הזה, בד שיכול להיות בד דרייפי, והוא לא מביא לכם בעצם למכנס בעיקרה, מצבים של שפגעת, דברים כאלה, או צעד גדול, שזה ממש ממש טוב, רואים שזה שוב העתק ממש נחמד. יש לנו ברכיות, ברכיות סיליקון לצערי, אני לא אוהב ברכיות כאלה, כי אתם רואים, הן ברכיות די רכות, וזה לא ממש כיף, ואני לא נהנה מזה, אבל בכל זאת, אם אתם רוצים, יש אפשרות להוציא את הברכיות האלה, אוקיי? ולסגור, יש פה בד נוסף, ולסגור את זה עם בד נוסף, ככה שלא ייכנס לכם בפנים לבקומות. ואתם תהיו בלי ברכית, נראה לא רע בכלל. פה יש לנו סתם את הסקוטש כדי לכוון את המכנס מסביב לברך, מאחורי הברך יותר נכון. פה יש לנו משמאל ימין כיסים קטנים, שני ולקרו גם בצורה טובה, ומן הסתם סקוטש מטה לקדם על הנעל, איך אנחנו עושים את זה על הנעל. כמו שאתם רואים, הסקוטשים באמת חזקים. יופי, בואו נעבור לחלק האחורי, שהוא מעניין מאוד. פה יש לנו את החלק הזה, אנחנו יכולים לקבל את
גודל של המותניים בעזרת מדיחה, יש פה גומיית כמו שאתם רואים, ואני יכול או שלהכניס את זה בפנים או להוציא את זה החוצה ולשים, וזה מקבל לנו את הגודל המותניים כך שיהיה אפשר לשים את זה בלי חגורה, ובאמת חבל שאתה הולכת בלי חגורה. שני כיסים אחורים על ריצ'ארג' YKK, אז שלי טיפה גדולה כדי להיכנס בפנים, שהוא נכנס לבנות, אבל כיס מאוד עמוק, זה כל הכיס, אתם יכולים להכניס לזה מה שאתם רוצים, שום דבר לא ייפול. בד נוסף פה באזור הישבן, כך שאם תחליקו או שאתם תשבו הרבה, זה המקום שבדרך כלל נקרא הכי הרבה, ולכן יש פה בד נוסף ממש ממש טוב. אמר סונגר כמו שאתם רואים, שבעצם מוכיח לכם שזה נכנס של אמר סונגר. זה הכל לגבי המכנס, בואו נראה את הלולה הזאת מבפנים. אז בעצם ככה נראה המכנס מהכיוון הזה, יש פה לולה תפורה, אוקיי, והגומי. האם הגומי הזה מפריע לכם שהמכנס לבוש? התשובה היא לא. למה הוא עשוי ככה? מסיבה מאוד פשוטה. כשיש לנו פה, כמו שהיה בגזעות הישנות של המכנסיים, בד קשיח, הבד הזה הוא לא אלסטי והוא לפעמים לא מאפשר לכם תנועה מרבית, נגיד כמו שכאילו שאתם יושבים והמכנס לא נמתח טוב על הבאר שלכם, פה הגומי הזה נמתח איתכם ביחד שאתם מתיישבים ומאפשר לכם טווח תנועה תקין של הברך, ובמקרה וזה נקרא אתם בקלות יכולים להחליף אותו, שזה גם מהווה יתרון גדול מאוד. אם אהבתם את הסרטון הזה של המדים הטקטיים לנשים, שימו לייקים, יירשמו לערוץ, ולא לשכוח לשתף את הסרטון הזה עם חברים וחברות שלכם שגם הם אוהבים ציוד טקטי.